היום, יום הולדת היום, יום הולדת לניר. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לניר. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לניר. יום הולדת שמח! אנחנו אוהבים אותך, ניר. אוהבים מאוד! אנחנו מאחלים לך המון הצלחה בעבודה, בריאות, אהבה עם שלום המתוקה ושלום בית. שלום בית. איך השיער שלי נראה, איזה יופי. ותודה לך, תודה לך מאור. וזהו, אוהבים אותך, ניר. יום הולדת שמח. ובקרוב נתראה בישראל. תבואו וזהו. תהנה מהיום שלך, וכל הכבוד לשלום שעשתה את הסרטון הזה. נשיקות. Happy birthday. תעשי נשיקה. רוני, תגידי מזל טוב. מזל טוב. מאור, תגיד מזל טוב. מזל טוב. רוני, תגיד מזל טוב. מזל טוב. יום הולדת שמח. Hi Nair, just wanted to wish you a happy 26th birthday. I hope you're enjoying your married life out in Taiwan. I do miss you and I'm looking forward to you coming to Manchester to see your beloved Manchester United. I know they're not doing so well at the moment, but you know, they're getting slightly better. But I just wanted to wish you a big, happy birthday, happy and healthy year. I can't speak for too long because, to be honest, I'm going to the Champions League match tonight. You won't understand that because obviously United aren't in the Champions League. But I just wish you a happy and healthy birthday. Miss you and hope to see you very soon. Hi Nair, just wanted to wish you a happy 26th birthday. Hope you're living the life out in Taiwan. Enjoy your celebrations and hopefully we'll get to see you very soon. Love Happy you. birthday. Bye. ניר, אח שלי, מלא מלא מזל טוב, אוהב אותך. שתמשיך להצליח בעבודה, לשגשג, להיות מאושר, אחי. שהמערכת יחסים שלך תמשיך להיות מוצלחת ולספק לך הרבה רגעי אושר. אני מקווה שאתה נהנה ביום הולדת ושאתה חוגג את היום הזה כמו שצריך. מתגעגעים אליך המון המון, אחי. מחכים לראות אותך. אוהבים אותך, אח שלי. תן בראש, תעלה ותצליח. סומכים עליך, נאמבר 1 בית. ויאללה, אחי, תחגוג, תעוף על החיים. מגיע לך. אוהב אותך ומזל טוב. Hi Nair, wishing you a very happy 26th birthday. Hope you have the best day celebrating and hope to see you soon. Lots of love. יאללה. ניר היקר, מזל טוב, יום הולדת שמח, הרבה בריאות ואושר. אוהבים אותך מאוד. ויום הולדת שמח. So Nair, it's Uncle Norman here. I hear you're 26, which I think means that you're probably too old to blow the candles out, but you're probably too young to have worked out how taxes work yet. So enjoy. Welcome to adulthood, basically. Enjoy it. Have a great time. Bye. אני חיים של סבתא, אני כל כך אוהבת אותך ומאחלת לך ליום ההולדת בריאות איתנה, שמחה, פרנסה טובה. כל כך נהנינו איתך בטיוואן, אנחנו מצפים לראות אותך בארץ. יום הולדת שמח ומזל טוב. I love you. I love you too. היי ניר, מה נשמע אחי? יום הולדת, יום הולדת. Happy birthday to you, happy birthday to you. מה קורה אחי? איזה באסה, אני בארץ ואתה לא פה. אנחנו לא יכולים ללכת בחוץ, לעשות מסיבה בשביל היום הולדת שלך. איזה באסה, אני מקווה
שנה הבאה יכול להיות, וגם בקרוב ניפגש, אבל קודם כל, לפני הכל, מזל טוב. I wish you a blessed year ahead. I wish you everything you wish yourself. I hope you're well, and whenever it may be, I look forward to seeing you soon. וכן, בהצלחה עם הכל, אז ממש אהבה ממני, אחי. אז כן, מזל טוב עוד פעם. צ'או נשמה. מזל טוב. נירוש, חמוד שלנו, מתוקי, מזל טוב, מאחלים לך מלא מלא טוב, אפילו אורצ'וק פה מאשקלון, עוד רגע עולה על דבורה, אבל הוא התפנה לברך אותך. אור, תברך. אור? אמן. מתוקי, ניר, אנחנו אוהבים אותך מלא ומתגעגעים, ואנחנו נתראה בעזרת השם בחתונה בקרוב, זה יעבור מהר, ואתה מדהים עם כל מה שאתה עושה, ואנחנו ממש גאים בך. אתה עושה חיל שם, וזה לא פשוט גם להיות רחוק מהמשפחה, וכל הכבוד לך, ושיהיה רק בצלחה. הנה גם ג'וני וזהו, ביי ביי, מזל טוב, love you. Hey Nir, happy birthday, send you lots of love. נשיקות, love you. ניר היקר, המון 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 מזל טוב לרגל יום הולדתך 26. אני כל כך מתגעגע אליך, כבר רוצה לראות אותך, אתה לא יודע עד כמה. ורוצה להגיד לך שתמשיך להצליח שמה, תמשיך לעשות חיים, תמשיך ליהנות. אני מאמין שכיף לך, וזהו, תהיה בריא ומאושר. Hi Nir. A little bird told me that you have a birthday coming up, and I just wanted to wish you a very happy birthday for I think it's next week, and Yom Huledet Sameach, and I hope you're doing something lovely on your birthday. Although you're very far away, we do think about you and wonder how you're getting on. I know your mum had an amazing trip to Taiwan. It sounds absolutely fantastic. But I just hope that you are doing well, you're in shalom, and we miss you. And I know you're far away, and hopefully you'll come over again soon. I think we saw you last year. And but listen, have loads of fun on your birthday. Martin and I send you lots and lots of love, and we hope that we will see you soon. Happy birthday, Nir. ניר היקר, מזל טוב ליום ההולדת, מאחל לך בריאות, אושר, הצלחה, פרנסה טובה. אתה הולך בדרך המיוחדת שלך, וזה מאוד כיף לראות, מעורר השראה. אז אני מאחל לך שתצליח בכל מה שאתה רוצה, ושהזוגיות שלך עם שלום תלך ותפרח, ושנראה אותך בקרוב, שתצליח, נתראה בקרוב. ניר היקר, המון המון מזל טוב. המוכשר, האלוף, החתיך, המוכרן מספר 1. וואו. מזל טוב. מאחלים לך שפע של בריאות, הצלחה. אושר, בריאות. אהבה עם שלום. תמשיכו לאהוב, להתפתח. אנחנו אוהבים אתכם מלא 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 מלא, ומתגעגעים ומאמינים בך שאתה תגשים את כל החלומות שלך, ואנחנו מתגעגעים ומחכים לראותכם בקרוב, ואוהבים. ניר היקר, הרבה מזל טוב, בריאות טובה. אתה אומנם רחוק מאיתנו, אבל אני בטוח שאתה בלב של כולנו. אנחנו אוהבים אותך, מתגעגעים אליך, ומאחלים לך הצלחה בכל מה שאתה עושה, רוחנית וגשמית, ובעזרת השם ניפגש בישראל. מזל טוב ניר, אוהב אותך, מתגעגע אליך, שתצליח בכל מה שאתה עושה, שיהיה לך רק טוב. ניר, מתוק שלי, יום הולדת שמח, הרבה בריאות ואושר, שנשמע ממך תמיד בשורות טובות, עלה והצלח בכל מעשה ידיך. אוהבת אותך מאוד מאוד. מזל טוב. מזל טוב. היי ניר, מזל טוב. מזל טוב, sorry, I want to join, מזל טוב. אתה כבר ילד גדול. אתה ילד גדול, וואו. ואנחנו מאחלים לך רק a great birthday, a wonderful year ahead,
full of good health, happiness, lots and lots of love and understanding with Shalom, your gorgeous, gorgeous other half. And obviously I want to join all these blessings and wishing Tivon just said. And we're looking forward to seeing you. Yes, I just want to add that I really, really miss both of you, and hopefully we're going to see you soon. Lots of love and have a great time. Bye! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לניר. ניר הוא שאהוב, יום הולדת שמח, בריאות, אושר, אהבה, שמחה וכל הטוב שבעולם לצד שלום המקסימה. אנחנו מתגעגעות אליך ואוהבות אותך ותמשיכו לעשות חיים בטיואן, ואנחנו מחכות שתחזרו לארץ ותגיעו לביקור. לחתונה של רותם בעזרת השם, בעזרת השם אצלכם, נחגוג לכם, נרים לכם, ועד אז תמשיכו למצות, ליהנות מכל מה שיש לעולם להציע לכם. אוהבות המון. ניר! המון מזל טוב! שיהיה לך המון כיף! שתבוא לבקר אותנו הרבה פעמים בישראל! שתמיד תמיד תמיד יהיה לך בחיים תזכור שאתה המלך וחיים מלכה ואתה תמיד תמיד 10 ושהכל ישחק לטובתך כמו עם אס. הילדת היום יום הולדת, היום יום הולדת ניר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנירוש. נירוש. נירוש. נירוש, אנחנו אוהבים אותך, יום הולדת שמח. מתגעגעים אליך. אתה מדהים. היום יום הולדת, מתגעגעים אליך, מחכים לחגוג איתך בקיץ. מחכים לחגוג איתך בקיץ, מחכים לראות אותך, אוהבים אותך. נשיקות לניר, שוב נשיקות, אחר כך. תמשיך לתת בראש, אנחנו נורא נורא גאים בך. אנחנו מצפים לראות אותך בקרוב. ביי. יום הולדת שמח. Happy birthday, Nia. Hope you have a lovely day celebrating. Miss you lots, but looking forward to seeing you later this year. Love you. נירוש, מזל טוב, אהוב שלנו. אנחנו אוהבים אותך הכי בעולם. מלא, אוהבים אותך. ורוצים לאחל לך את כל האושר והטוב שבעולם. שתמשיך להצליח, לכבוש מטרות ולהתקדם הכי רחוק שרק אפשר. תמשיכו לאהוב עם שלום ולחוות וליהנות ביחד בטיואן. אנחנו אוהבים אותך המון מאוד המון מאוד מאוד המון. מתגעגעים, אתה חסר לנו. בואי. גם בן רוצה לאחל לך, בואי. יום הולדת שמח, נירוש. אוהבים אותך. ביי. נירוש, מזל טוב. יום הולדת 26 שמח. אנחנו אוהבים ומתגעגעים ומקווים שהכי טוב לך שם בטיואן. ממש רוצים כבר לראות אותך, שתבוא לביקור ושנראה אותך ואת שלום. ושלום ממש חמודה. וזהו, מזל טוב, ושיהיה לך רק טוב, ופרנסה טובה, ובריאות זה הכי חשוב. נירי המלך, מתגעגעים אליך, רוצים לראות אותך, שתהיה בריא, שמח, מאושר, וכל מה שאתה עושה תצליח, אוהב מאוד. אוהבים מאוד, שנינו. מזל טוב. מזל טוב. נירי היקר, רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, עד 120, המון אושר ואושר, בריאות והצלחה. שתמשיך להיות ילד מקסים כמו שאתה, תמשיך לגדול ולצמוח ולהתפתח ביחד עם שלום. תמשיך לעשות חייל איפה שאתה נמצא, תן בראש, אתה הכי טוב שאפשר. סומכים עליך, מחכים לך פה בבית ומאוד מאוד מתגעגעים. והנה אני פה במקום שלי, מחכה לך שתבוא לאכול, לטעום. יאללה, אוהב המון והמון המון מזל טוב. Hi Nir, Michelle and Howard here. Just phoning to wish you a very, very happy birthday. Hope you're being spoilt by Shalom and having a lovely, lovely day. Miss you loads. Can't wait for you
to come to London again soon so that we can spoil you both. And hopefully we'll have an impossible mission again. Yes, and Harif. Oh, loads of Harif. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nir. Happy birthday to you. Love you loads. Have a fabulous day. Happy birthday. Happy birthday. נירוש, אהוב שלנו, מזל טוב, יום הולדת שמח. מזל טוב אח שלי. אנחנו אוהבים אותך. אוהבים אותך, תהנה, תמשיך לבלות. מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שרק תהיה בריא ומאושר ושמח, והמשך זוגיות מהממת עם שלום. ואנחנו מחכים ומתרגשים ומצפים להגעה שלכם, החתונה שלנו בעזרת השם עוד כמה חודשים. ומעבר לזה שאנחנו מתגעגעים אליך, מצפים לראותכם. כן, אז זהו, אז זה כיף שזה מרגיש קרוב, ושאתם תהיו חלק מהדבר הזה. ונשיקות, אוהבים. Hi Nia, happy birthday. I hope you have an amazing day and enjoy all your celebrations. And hopefully I will see you very, very soon. Happy birthday to ya. Happy birthday to ya. Happy birthday, happy birthday to ya. Happy birthday. Happy birthday, Nir. Have the most amazing time. אח שלי, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך ומתגעגעים אליך בטירוף ומחכים לראות אתכם בקרוב. אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שתמיד תהיה מאושר ושמח, תמשיכו ליהנות מהזוגיות שלכם, מהחתולות שלכם. אנחנו מאחלים לך שתמשיך להפציץ בעבודה ולהתקדם ולהתפתח וליהנות, ואנחנו מקווים שתהנה בחגיגות, כי אתם יודעים לחגוג כמו שצריך, ומקווים לראות אתכם בקרוב, ושתמיד תהיה בריא ושמח. אוהבים המון. נירוש, happy birthday. Mazal tov. I love you so much, and I wish you a really happy birthday. I'm looking forward to see what you do on your special day, and I wish you good health, happiness, good times with Shalom and with your cats, and lots of luck and success at work. And I wish you everything that you wish yourself and much more. I love you so much. I'm so proud of you. I miss you every day, and I'm looking forward to seeing you very soon. Love you.